נמצאים בבית הספר לתיאטרון חזותי, בפרויקט גמר שנקרא פינאלה. בית הספר הוא בית הספר אין תחומי לאומנות, ובעצם גם עבודות הסיום הן עבודות שהן על רצף ותפר מאוד מאוד רחב של עשייה, יש פה תערוכות של עבודות לגמרי פלסטיות, ועבודות פרפורמנס מכל מיני סוגים. אנחנו לא עסוקים בסוג האומנות שהאנשים כאן עושים, אלא רק בסוג האימון. שנה ד' היא שנה שבה אנחנו מאפשרים לסטודנטים לעבוד קצת כמו בחיים האמיתיים, עם תהליכים של מנטורינג ושל ליווי עבודות, כדי שהם יוכלו להגיע לרגע הזה מוכנים.